אם אתה לא מבצע פעילות ספורטיבית כלשהי, לפחות פעם בשבוע, בעיניי זה פשוט להיות פשע עצמן. כאילו, מה עובר עליך? אתה לא יכול להתאמן אפילו פעם אחת בשבוע. אני לא מבקש שכולם יהיו בודי בילדרים ומפתחי גוף ואטלטים, אבל אם אין לך לפחות את הכוח, או את הזמן, או את הרצון, לבצע פעילות ספורטיבית כלשהי, לפחות פעם בשבוע, כאילו, what the fuck, אחי, מה עובר עליך? זה הגוף שלך, זה הבריאות שלך, זה איך שאתה נראה, זה איך שאתה מרגיש. זה ההתחזקות של הגוף והנפש, וזה חשוב לא פחות מעבודה, או התעסקות עם הילדים. עכשיו, אני לא חושב שיש בן אדם אחד על כדור הארץ שאינו אשכרה שעה אחת פעם בשבוע לשחק כדורסל, לצאת לריצה, לעשות הליכה של 60 דקות, להרים משקולות פעם בשבוע, זה כל מה שאני רוצה שתעשה. אם אתה אף פעם לא התאמנת או ביצעת פעילות ספורטיבית כלשהי, תתחיל בשעה בשבוע, פעם בשבוע, ותראה איך לאט לאט אתה מתחבר לזה, משתפר, ואתה תרצה כבר להתאמן עוד פעמיים בשבוע, תעבור לשלוש עם הזמן. ברגע שגם תרגיש טוב עם עצמך ותראה שינויים על הגוף שלך, כמובן בהתאם לתזונה, אתה תרצה להמשיך להתאמן עוד ועוד לכל החיים. תפסיקו לחשוב שלא צריך להתאמן, אפשר לחיות את החיים בלי להתאמן. שגוי מאוד, צריך להתאמן, וחשוב לשמור על הגוף ועל הבריאות, כי זה לא פחות חשוב מבריאות הנפש. לעוד תכנים וטיפים ישר לפרצוף, תעקבו אחרי עכשיו ברגע זה, ותשלחו לחבר שחייב לראות את הסרטון הזה כבר עכשיו.